קוראים לי טלב טוואטחה, בן 20, שחקן מכבי חיפה, מגן שמאלי. אני נולדתי וגדלתי בג'סר א-זרקא, יישוב ערבי בצפון. עליתי לצ'מפיונס ולליגה האירופית במכבי חיפה וגם לקחתי אליפות אחד. קוראים לי ניר ביטון, אני בן 21, משחק במסמך אשדוד, קשר אחורי. האווירה בנבחרת מדהימה, אני חושב שיש לנו בנבחרת שלושה מגזרים, בין אם זה המגזר היהודי, הערבי או הדרוזי. כולנו חברים מאוד טובים, ואני חושב שרואים את זה על המגרש, זה מה שמייחד את הנבחרת הזאת, שאין בה כביכול שחקנים יחידים, אנחנו כולנו נבחרת, וזה גם מה שניתן ביורו. תראו, נבחרת טובה, נלהבת, נמרצת, ומקווה שנגיע הכי רחוק שאפשר. קוראים לי מונס דבור, אני בן 21, משחק במכבי תל אביב, חלוץ. השחקן החופשי שם, והנה הראשון, דבור עושה את זה. נולדתי בנצרת וגדלתי בנצרת גם, 19 עברתי לתל אביב. השנה לקחתי אליפות עם הקבוצה שלי, מכבי תל אביב. אתם תראו נבחרת חזקה, נבחרת נלהבת, רצה, נותנת את כל כולה על המגרש.